אז בוקר טוב וחמישי שמח, כמו שבר אומרת, שמי עומר, סולושן ארכיטקט בצוות הסטארט-אפים, חלקכם נפגשתם איתי ומי שלא אשמח להיפגש. היום אנחנו נדבר על Amazon Manage Prometheus, וגם נראה את Amazon Manage Grafana בשימוש על EKS. אז בעצם מה נדבר היום? המצגת היא מאוד קצרה, המטרה היא לעשות דמו ולהראות איך משתמשים בסרוויסים, ואנחנו נשאיר גם זמן לשאלות. אז אני מקווה שבאמת עם המצגת לא נתעכב יותר מדי, וכמו שאמרתי, שאלות תרגישו חופשי לשים בצ'אט. נדבר על Prometheus, נדבר על Managed Service for Prometheus שנקרא AMP, ונדבר על Managed Service for Grafana שנקרא AMG. נציג כמה תרשימים של איך זה עובד, ואז נגלוש לדמו עצמו, ונשאיר זמן לשאלות. אז Prometheus, מה זה Prometheus? בסופו של דבר זה איזשהו Time Series Database, שבעצם עושה סקרייפינג למטריקס. יש לו שפת תשאול מאוד עשירה ומאוד נוחה, שנקראת PromQL. הוא בתוך ה-CNFC, והוא graduated project, זה אומר שהוא מגובה על ידי קהילה שהיא unbiased, ותומכת בכל הפרויקטים הגדולים היום של אופן סורס. Prometheus עצמו עובד עם אקספורטרים, יש מעל 150 אקספורטרים שבעצם חושפים מטריקות דרך HTTP endpoint, ו-Prometheus עושה סקרייפינג לפי האינטרוול שהוגדר לו, וככה בעצם הוא לוקח את המטריקות ושומר אותם ב-Time Series Database שלו, וזמין ל-Queries שהן גם מבוססות ה-HTTP. היום למעשה הוא הפך להיות איזשהו סטנדרט דה פקטו של עולם הקונטיינרים. לרוב מי שמריץ EKS או איזשהו Kubernetes workload, אז הוא משתמש בפרומיטיוס, גם בגלל הנוחות וגם בגלל האינטגרציה עם גרפנה, בשביל ויזואליזציה מאוד איכותית. ובעיקרון איך שנראו את המטריקות, זה בעצם שיש לנו איזשהו key עם המון meta data וה-value של המטריקה, אנחנו גם נראה דוגמה, וזה Prometheus. לקחתי את התרשים הזה של Prometheus מאתר של Prometheus, שמתאר איך בעצם Prometheus מתפקד. אנחנו רואים במרכז את Prometheus, שהוא אחראי בעצם על שלושה דברים. הריטריבל של המטה דאטה, הוא תומך בהמון המון סוגים של Service Discovery, שמן הסתם בצורה כמעט אינרנט טבעית ביותר, הוא תומך בקוברנטיס. הוא מתשאל את ה-API Server, מקבל את כל המידע שהוא צריך, וככה יודע לאן הוא הולך. בנוסף, יש לו אפשרות לעשות את זה לפי File Service Discovery, יש לו אפשרות לעשות את זה עם AWS Tags, משהו שהוא מאוד מקל על עולמות של כל ה-EC2 instances מחוץ ל-EKS, וגם הוא יודע לעשות את זה עם DNS ועוד. משמאל למטה אנחנו רואים את האקספורטרים, זה בעצם כל הטארגטים שיש עליהם אקספורטרים, הם חושפים איזשהו endpoint תחת סלש מטריקס בפורט יהודי, ואז בעצם Prometheus יודע לעשות סקרייפינג, ולשמור את זה ב-Time Series Database שלו, וזמין לתשאול דרך איזשהו HTTP Server, שבדרך כלל זה עם גרפנה, למרות שגם אנחנו רואים הרבה לקוחות שמשתמשים בכל ה-API'ים, וגם נראה את וגם ל-Prometheus יש את ה-Web UI שלו, שהוא גם משתפר אובר טיים, אבל זה לא העיקר שלו, העיקר שלו זה הנוחות שלו במשיכת מטריקות. הוא גם שינה איזשהו סטנדרט מסוים של אייג'נטים שעושים פוש, לבעצם לסרבר שעושה פול. למה קל גם להשתמש בפרומיטיוס בתוך EKS? כי אם אנחנו רוצים איזשהו custom metrics, אני לא מדבר על node exporter, הדיפולט exporter שאנחנו גם נראה אותו היום בדמו, אז ברגע שאתם מוסיפים איזושהי ספרייה שחושפת איזשהו פורט מטריקס שממנו Prometheus יכול לקחת מטריקות, אז בסך הכל מוסיפים annotation ל-YAMLים, וזהו, משם Prometheus יודע לתשל את ה-API server, לפי annotation הוא יודע שהוא צריך לעשות scraping, ואז הוא יודע שהוא הולך לפורט מסוים ומחפש את סלש מטריקס, ולא צריך להגדיר סכמה, לא צריך שום דבר, כי הסכמה ידועה מראש, של value, meta data, סליחה, שם המטריקה, המטה דאטה, והvalue של המטה דאטה, של המטריקה.
אנחנו הכרזנו על ב-2020 על AMP, Amazon Managed Service for Prometheus. בעצם זיהינו שיש קשיים להריץ Prometheus ובסקייל מאוד גבוה, וראינו את הצורך לנכון וגם מהקשבה ללקוחות שלנו להקים שירות מנוהל כזה שבמהותו הוא סקיורד ומוגן על ידי IAM. הוא רץ באמצעות אופן סורס גם מה-CNFC שנקרא קורטקס. מי שמכיר פרומיטיוס בעולמות של highly available ובסקייל, אז יש כמה פרויקטים שמאפשרים לעשות את זה. אחד מהם הוא קורטקס, ואנחנו בחרנו להשתמש בו בשביל הבקאנד שלנו של AMP. הוא כמובן עובד עם גרפנה, מעל גרסה מסוימת, 735, תכף גם נסביר למה. הלונג טרם סטורג' שלו נשען על S3, ובעצם אתם מקבלים את אותו פרומיטיוס שמאפשר לכם לתשאל אותו באותו צורה עם הכלים הקיימים. פרייסינג, ככה בקצרה, יש לנו גם איזשהו סמפל. משלמים לפי כמות המטריקות שאנחנו שולחים אליו, ואנחנו משלמים לפי ה-queries שאנחנו עושים ממנו, ו-storage, שה-storage הוא מלכתחילה יועד להיות מאוד זול, והחלק הכי פחות יקר בתוך AMP. ובעצם זה pricing example שלקחתי מהאתר, מה-product page של Prometheus, שבעצם אם אנחנו מדברים על EKS cluster 1 עם 10 נודים, ועם 1000 Prometheus metrics, שזה יחסית הרבה, שאוספים ב-30 שניות אינטרוול, אז אנחנו צפויים לשלם $84.10 על השימוש בשירות הזה. מי שרוצה יותר להתעניין, גם אנחנו נחלוק את המצגת, בעמוד פרייסינג יש ממש הסבר של איך ספרו את זה, שגם מתשאלים וגם כותבים. גרפנה, אז מי שלא מכיר גרפנה, כלי ויזואליזציה, אחד הפופולריים היום בתעשייה, הכרזנו עליו ביחד עם AMP, אנחנו קוראים לו AMG, ובעצם הוא שירות מנועה לגמרי, שאנחנו עובדים ביחד עם גרפנה לאבס, זה לא איזשהו פורק שעשינו בעצמנו, זה בעצם עבודה משותפת ביחד עם גרפנה, ובעצם היום אנחנו רואים גם מלקוחות שלנו וגם מדברים שאנחנו רואים בקומיוניטי, שזה הכלי ויזואליזציה הכי פופולרי. היום יש לו גם אינטגרציה, כשיש לו אינטגרציה מאוד טובה עם סרוויסים נוספים בתוך AWS, שמאפשרים לנו למשוך מטריקות משם וגם לעשות ויזואליזציה להם, ולא רק פרומיטיוס. כמובן, הוא highly available וסקיורד, וכדי להשתמש ב-AMG צריך שהאקאונט שלכם יהיה תחת אורגניזיישן עם SSO, ובעיקרון מקבלים endpoint login שאנחנו נראה, שדרכה עושים login לתוך גרפנה, שזה על ידי ה-SSO של AWS. מבחינת פרייסינג, אז פה הפרייסינג הוא פר יוזר, כשיש שני סוגים של יוזרים, יש לנו יוזר שהוא אדיטור ויש לנו יוזר שהוא ויואר. אדיטור יכול להגדיר דאטה סורסים ולמחוק דאטה סורסים, וויואר בעצם יכול רק להסתכל על דשבורדים ולעשות קוויריז. AMG גם תומך בגרפנה אנטרפרייז, שזה בעצם קניית לייסנס מגרפנה, ולהזין אותו לתוך AMG, ואז בעצם נפתח לכם כל היכולות של אנטרפרייז. אז איך זה עובד? אז יש לנו פה כמה תרשימים, כמה ארכיטקטורות שונות, והוספתי את כולם כדי להראות לכם את ההתפתחות של AMP מהרגע שהוא יצא. אז בעצם מה שאנחנו רואים משמאל זה שיש לנו איזשהו אינסטנס שמריץ איזשהו Prometheus Server בתוך ה-VPC, לאו דווקא זה צריך לרוץ ב-EKS, אבל אנחנו בדרך כלל רואים את זה בתוך EKS. בתוך Prometheus יש לו קונפיגורציה שנקראת Remote Write, ו-Remote Write, הרי Prometheus עצמו הוא לא נועד ל-Long Term Storage, אז Remote Write זה משהו שכבר היה קיים ב-Prometheus ממזמן, ובעצם אנחנו משתמשים בו כדי לכתוב על ידי Prometheus Server שרץ בתוך ה-EKS שלי, לתוך AMP. עכשיו הדבר הזה כמובן נעשה עם אותנטיקציה והוא סקיור, אבל כן זה דורש שיהיה לכם איזשהו Prometheus Server, שלא ישמור, גם אנחנו נראה את זה בדמו, שלא ישמור דאטה בתוכו,
אלא רק ישמור פרקשן שלו לזמן מסוים, ואת כל הדאטה הוא יכתוב אל AMP, ודרך גרפנה, פה ספציפית בתרשים רואים גרפנה רגילה, לא AMG, יכולה לתשאל אותו. אנחנו נראה את זה גם בדמו. דבר נוסף, AMP הוא בעיקרון ריזולבבל על ידי URL מסוים, והוא נגיש מהאינטרנט. זאת אומרת, בדיפולט שכותבים מפרומיטיוס ל-AMP, אז יוצאים דרך האינטרנט, וכמובן שאנחנו מאפשרים ללקוחות שלנו גם לא לצאת דרך האינטרנט, על ידי VPC endpoint. ברגע שמייצרים VPC endpoint, זה יוצר Elastic Interface בתוך ה-VPC, ודרכו, והוא מפבלש את ה-DNS של AMP, ואז בעצם אין טרוורסל דרך האינטרנט, וכל הדאטה שפרומיטיוס סרבר יכתוב, הוא יהיה פרייבט בתוך ה-VPC endpoint. בתרשים הזה אנחנו רואים משמאל למעלה את הלפני ואחרי, אני חשוב לי להדגיש את זה, בעצם כי זה מראה את השיתוף פעולה שיש לנו עם הקומיוניטי שכותב פרומיטיוס. בעבר כשהשקנו את השירות, לא היה בתוך פרומיטיוס את הדרך לעשות אותנטיקציית IAM, שבעצם זה נקרא SIGV4, שזה אותנטיקציה מבוססת ווב, ומה שעשינו בהתחלה כששקנו את השירות, היה צריך להרים איזשהו פרוקסי קונטיינר ביחד עם פרומיטיוס סרבר, שגם זה היה בתוך ההלם צ'ארט שלהם, ובעצם הרימוט רייט של פרומיטיוס היה לפרוקסי קונטיינר, והפרוקסי קונטיינר היה עושה את האותנטיקציה ושולח את זה ל-AMP. היום, מגרסה 2.26, פול ריקווסט נכנס של SIGV4 בתוך פרומיטיוס, והיום גם לא צריך איזשהו סיידקאר, איזשהו פרוקסי קונטיינר, ובעצם בפרומיטיוס מגדירים את הרימוט URL ישירות ל-AMP, והוא יודע להפעיל את ה-IAM capabilities כדי לעשות אותנטיקציה. אותו דבר מהצד השני, בצד ימין, יש לנו את AMG, שגם הוא התמיע בתוכו מגרסה 7.3.5 שרשמתי בתחילת המצגת, הם התמיעו כבר את SIGV4, וגם הם עושים את האותנטיקציה ומאפשרת לגרפנה לעבוד מול AMP. אז עכשיו הגענו לדמו, באמת מצגת קצרה. אז מה אנחנו נעשה פה בדמו הזה? אנחנו נייצר AMP workspace, ככה זה נקרא. אנחנו נראה איך אנחנו מאינטרנט טרוורסל נייצר VPC endpoint שתפנה דרך הפרייבט לינק הזה ל-AMP בלי לצאת לאינטרנט. אנחנו נציג איך עושים את ה-proper IAM permissions, יש שם קצת שוני מהדברים הרגילים שאנחנו עושים בדרך כלל. אנחנו נרים Prometheus server באמצעות Helm ונגדיר בו את ה-remote write. אנחנו נראה שמבחינת הלוגים איך רואים שמבחינתו הכל בסדר והוא עושה shipping ל-AMP. ואנחנו נראה איך אנחנו יכולים לתשל עם גרפנה שרצה בתוך EKS, ואנחנו גם נציג את AMG עצמו. יש פה לינק, אנחנו גם נשתף אותו בצ'אט וגם בסוף עם כולכם, זה גיטו בריפו שהרמנו, שבתוכו יש את כל הסקריפטים שעכשיו אנחנו נריץ, כדי שתוכלו לעשות את זה לבד אם תרצו. אז בואו נתחיל בדמו, ונקווה שהוא ילך כמו שצריך, ואחר כך נעבור לשארט. אז ככה, כמו שאנחנו רואים, בעצם זה EKS קלאסטר, הקמתי אותו מראש, לא רציתי לבזבז זמן על ההקמה שלו, רק ככה בקטנה, ה-EKS קלאסטר הזה מריץ שרתי גרביטון, מבוססי ARM 64 ביט, גם פרומיטיוס תומך בזה, אני חושב שדיברתי עם רובכם על גרביטון, ומי שלא דיברתי איתו על גרביטון, אינסטנס חדש שלנו שאנחנו מאוד מאמינים בו, שמבוסס על טכנולוגיית ARM. אז זה בעצם הקלאסטר, הריפו נמצא פה, הריפו מכיל סקריפטים שעכשיו אנחנו בעצם נתחיל לעבור עליהם. אז אני אגדיל, אולי רואים בסדר את הטרמינל? כן, רואים. אחלה. אז בעצם הטרמינל מכיל בתוכם סקריפטים, אנחנו נעבור על כל הסקריפטים ונראה בעצם מה קורה שם. ואחר כך נעשה קצת התעסקות בתוך הקלאסטר. אם אנחנו רוצים רגע לראות מה יש לנו בתוך הקלאסטר,
אז בעצם יש פה איזשהו sample application שהקמתי כדי שיהיה כמה deploymentים בתוך הדיפולט namespace. יש בעצם זה איזשהו page impression application, שאם כאילו רק להראות בערך מה היא עושה, אז בעצם זה front-end שמבוסס על Nginx שמעביר ל-node, וה-node application מעביר את זה לאיזשהו Redis, וה-Redis בעצם זה counter, atomic counter שסופר את כמות האימפרשנים, וכל פעם מחזיר מאיזה instance הוא בעצם עשה את זה. זה האפליקציה היא מותקנת רק בשביל שיהיה קצת מטריקות ודברים בתוך הקלאסטר. אז בואו נתחיל. אז הסקריפט הראשון שאנחנו לא נריץ זה הסקריפט של EKS, שזה בעצם אני משתמשים פה ב-EKS CTL שרץ באירלנד, מכוון לרוץ באירלנד, כמובן שלא חייבים לרץ את זה באירלנד, אפשר לשנות, ובעצם מומרים EKS קלאסטר ומקים node group של ספוטים של גרביטון, ומעדכן בסוף את הקיוב קונפיג שלי כדי שאני אוכל לעבוד עם הקלאסטר. ועכשיו אנחנו מתקדמים. הראשון, אני בסך הכל מרים AMP workspace. כמובן אפשר לעשות את זה דרך קונסול, אבל אנחנו נריץ את הסקריפט ונלך לקונסול. אז אני מייצר AMP workspace, הוא מקבל איזשהו workspace ID, ואם אנחנו עכשיו נלך לפרומיטיוס workspace באירלנד, נעבור לתוך ה-workspaces, ובעצם יש לי פה כבר active endpoint, שמה שחשוב להכיר, שיש לי פה remote write URL, ויש לי פה query URL. זה queryים שונים שפונים ל-API'ים שונים, אז צריך להכיר אותם בהגדרות, תכף נראה בדמו איך זה עובד. אז יש לי כבר פרומיטיוס AMP למעלה, בלי יותר מדי heavy lifting מה שנקרא, ועכשיו נרים שני namespaces, נרים namespace בשביל AMP ו-namespace בשביל גרפנה. כמובן שזה לא חובה, אפשר להקים אותם ב-namespace אחד, זה עניין של גישה, כמה namespaces להקים לפי כמות היוזרים וכו', אבל אנחנו נרים שניים. אז אנחנו נרים את ה-namespaces, נוכל לוודא שיש לנו את שני ה-namespaces האלה, אז יש לנו את AMP וגרפנה, ונתקדם הלאה. עכשיו זה החלק הקצת מורכב, מכיוון שזה סוג של הרשאה שהיא שונה, אנחנו נריץ את הסקריפט הזה, הסקריפט הזה ייצר בעצם IAM policy, שה-IAM policy מאפשר לעשות את כל הוורבים האלה מול ה-API של AMP, כרגע הוא אחד שיכול גם לעשות remote write בשביל הפרומיטיוס סרבר, וגם לעשות query ו-get series ו-get labels ו-get metrics בשביל תשאול, על ידי גרפנה למיניהם, ומה שאנחנו רואים פה, שזה החלק הקצת שונה, אנחנו נריץ את הסקריפט ונראה איך זה נראה ב-IAM. אז אנחנו נריץ את הסקריפט של permissions, השגיאה זה כי זה לא קיים, אז הוא מקים את זה בפעם הראשונה. וכמובן בסוף אני מעדכן את ה-EKS קלאסטר שלי להשתמש ב-OpenID Connect. בקצרה על OpenID Connect, זה הדרך שלנו לחבר ל-deployment או לפוד מסוים איזשהו service account שמשקף IAM role ב-AWS, ובעצם ה-OpenID Connect עושה את החיבור הזה כדי שהוא יוכל להתחבר ל-IAM ולקבל את ההרשאות שלו. בואו נראה רגע איך זה נראה ב-IAM. אז יש לנו את הפוליסי שזה משהו מוכר ולא לא שונה, זה בעצם הפוליסי הזה שמכיל בתוכו את כל מה שדיברנו עליו. מה שנראה קצת שונה זה הרול. אם נלך לרול, לפרוקסי רול הזה, אז מבחינת ה-Trust Relationship, מי הפרינסיפל שיכול להשתמש ברול הזה, אז פה זה נראה קצת שונה. זה מדבר בעצם על ה-OpenID Provider, שעושה איזשהו Web Identity Authentication. ואיך הוא עושה את זה? הוא עושה את זה לפי ה-OpenID, ביחד עם הרול שאני מצרף לדיפלוימנט. וככה בעצם נעשה אותנטיקציה על מנת לקרוא ולכתוב ל-AMP.
הלאה. אני רוצה לשאול שאלות, אבל אם יש שאלות בצ'אט ונענה על הכל בסוף, כדי לא לשבור את הרצף. עכשיו אנחנו בעצם נקים פרומיתיוס סרבר, על ידי שימוש בהלם צ'ארט, הקומיוניטי אופישל של פרומיתיוס, ואנחנו רק נזריק כמה דברים, על מנת שהכל יעבוד כמו שצריך. אנחנו נתקין אותו לדדיקייטד ניימספייס שהשתמשנו בו, אנחנו נוסיף כמה דברים כמו האנוטיישן של הסרוויס אקאונט, שזה בעצם הרול שמשתמש בשביל ה-Open ID, אנחנו נגדיר את ה-Remote Write URL, ומשהו שצריך להגדיר בשביל האותנטיקציה, אנחנו נגדיר את ה-Region שבו Prometheus נמצא, כי ה-IAM צריך Region בשביל האותנטיקציה, ואנחנו נשתמש בפרומיתיוס values האלה בצ'ארט, שזה בעצם השם של הסרוויס אקאונט בשביל להשתמש ב-IAM, והדבר החשוב שאנחנו עושים פה זה מבחינת retention, מכיוון שהפרומיתיוס סרבר בתוך ה-EKS קלאסטר לא משמש אותי כדי לתשאל ולשמור מטריקות, אז בעצם אני לא צריך להשאיר המון סטורג' וגם אני לא צריך להתעסק בפרסיסטנסי, אני בסך הכל משאיר פה one hour, כי בדרך כלל שכותבים PromQL רוצים לתשאל את זה מול פרומיתיוס ולא מול גרפנה, כאילו כשרוצים להכיר קצת מטריקות ודברים כאלה, אז נשאיר one hour כדי שנוכל לתשאל את הפרומיתיוס סרבר שנמצא בתוך ה-EKS. כל שאר הקונפיגורציות פה הן די דפולטיביות חוץ מהסרוויס אקאונט. אז בוא נקים את הפרומיתיוס סרבר. ניתן לצ'ארט קצת לרוץ. מה שההלם צ'ארט הזאת היא בעצם מתקינה את כל הסטאק, ומה שאנחנו מתקינים כרגע זה node exporter ופרומיתיוס סרבר. כמובן שהצ'ארט הזה גם יכול להקים את האלרט מנג'ר ואת הפוש גייטווי, עוד כל מיני קומפוננטות בתוך פרומיתיוס, אבל אנחנו לא מתעניינים, כאילו זה לא מטרת הסשן. אם אנחנו רגע רוצים לראות איך נראה ה-UI של פרומיתיוס, אז אנחנו נריץ את הפקודות של הצ'ארט, שבעצם חושף לנו את הפוד, ואז ביחד עם הפורט שלו, אנחנו ניכנס לפרומיתיוס, נלך ללוקלוס 9090, שזה הדיפולט פורט, ובעצם הנה הפרומיתיוס סרבר שלנו, שהדבר שמעניין אותנו כרגע זה ללכת לקונפיגורציה, ולראות שברמוט רייט מוגדר לי הרמוט רייט URL של פרומיתיוס שמופיע כאן. וזה בעצם חשוב, רק ככה הוא כותב. ונוכל גם לוודא בלוג שהוא התחיל לכתוב שהוא התחיל לכתוב בעצם לפרומיתיוס. יש שני קונטיינרים בדיפולט בתוך פרומיתיוס סרבר, אחד שמאזין לשינוי הקונפיגורציה, פחות רלוונטי לכרגע, ובעצם פרומיתיוס סרבר, וכפי שאתם כבר רואים, יש לנו נוד אקספורטר על ארבעה נודים, זה רץ כדימון סט, ויש לנו את קובסטט מטריקס, זה עוד איזשהו אופן סורס של קוברנטיס, שבעצם מדווח, ובעצם פרומיתיוס לוקח מסטייט מטריקס את השינויים האלה, הוא מדווח על שינויים של פודים ודיפלוימנטים ודברים כאלה, ולאו דווקא המטריקות של CPU וממורי וכאלה, שזה נלקח מנוד אקספורטר. עכשיו נסתכל רגע על הלוגים של זה, ובעצם אנחנו רואים פה את האינפו, ובעצם הוא כבר כתב, וזה לקח לו ככה וככה שניות. כמובן ש-AMP, אין לכם שום דאגה לגביו, הוא עושה את האפסקייל שלו בצורה אוטומטית, לא מנהלים אותו, לא מנהלים את הסטורג', ובעצם מבחינתכם, once you set remote URL וזה עובד, זהו, אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר. אז בעצם עכשיו יש לי Prometheus Server למעלה, שעכשיו אני בעצם יכול להקים גרפנה בתוך ה-EKS קלאסטר שלי, וגם ב-AMG, ואני יכול להתחיל לתשאל אותה. לתשאל את פרומיתיוס. אז יש לנו סקריפט, הסקריפט הזה הוא בעצם משתמש גם בהלם צ'ארט, האופישל הלם צ'ארט של גרפנה, שמה שאני עושה, אני משתמש
ב-override values הבאים, שבעצם אני רק אשים פה את ה-account ID ביחד עם השם של הרול, כדי שזה ישתל בתוך גרפנה, ו-OpenID ידאג לאותנטיקציה, כדי שאני אוכל על ידי גרפנה לתשאל את פרומיטיוס. אז אנחנו נקים גרפנה בתוך EKS. איזה מספר זה? 6. השורה הראשונה, הוא פונה להם להוסיף, יש לי את זה כבר בהלם שלי, אז הוא לא מוסיף את זה עוד פעם. הוא בודק ב-EKS האם יש גרפן המותקן, לא הותקן, אז הוא התקין. כמובן, יש פה את, את מה שיוצא החוצה, שזה בעצם ה-default admin password שיוצא בהלם צ'ארט, אנחנו צריכים אותו. וכמובן, בוא נתחבר לגרפנה ונגדיר גישה לפרומיטיוס. אז אנחנו ניקח את הפוד, נחשוף את, על ידי פורט פורוורד, נחשוף את פורט 3000 על הלוקל הוסט שלי, ונדבר עם גרפנה שמותקנת בתוך EKS. רק שנייה, בוא נראה את זה. אז יש לנו בעצם גרפנה רצה, ועכשיו אנחנו נעשה את הפורט פורוורד. לא, זה של 90-90. נעלמה לי הפקודה, אז אנחנו נעשה הלם שואו, נעשה גרפנה. טוב, יש לי את הפקודה פה, במקום זה. אז חשפנו את גרפנה, אני צריך גם להביא את הסיסמה עוד פעם. יופי. ובואו נתחבר ללוקל הוסט שלי, בפורט 3000, הדיפולט של גרפנה. נעשה לוגין עם אדמין והסיסמה שהוגדרה. ובעצם זו הגרפנה שלי שנמצאת בתוך ה-EKS קלאסטר, ועכשיו דבר ראשון אנחנו נגדיר דאטה סורס מסוג פרומיטיוס, ואני אלך לפרומיטיוס ואני אקח את ה-query URL, כי אנחנו רוצים לעשות את השישולים, נשים פה, מה שכן צריך למחוק את ה/API, כי הוא לא צריך את זה, גרפנה מוסיפה את זה לבד, ומה שדיברנו עליו לגבי אותנטיקציה, נפעיל את SIGV4, ואת ה... region שאנחנו חייבים לעשות, כרגע אנחנו באירלנד, נעשה save and test, ויש לנו גרפנה שיודעת לדבר עם פרומיטיוס. עכשיו, הדרך הכי קלה להתחיל לעבוד עם גרפנה, זה בעצם להשתמש בכוח של open source community, יש בגרפנה.com דשבורדים שאתה יכול לעשות import אליהם, בתור התחלה ולהתחיל לעבוד איתם. יש לנו כמה בריד מפה, יש לנו כמה דשבורדים שאני מכיר ואוהב. הראשון, נעשה import אליו. ובעצם קיבלנו פה איזשהו high level overview, כמובן שהמטריקות רק עכשיו מופיעות. אני מדגיש, גרפן המותקן ב-EKS ומתשאלת את, את AMP. כמובן יש לנו עוד המון דשבורדים, הם נמצאים ברידמי, שאני עברתי עליהם והם אחלה וגם הם מותקנים, כי פרומיטיוס עבר כמה breaking changes בעבר, וחלק מהדשבורדים עם ה-ID הנמוך יותר, בדרך כלל אם הם לא מותקנים, אז הם לא יעבדו לכם בדיפולט מול, מול הגרפנה, אז צריך לשים לב לדבר הזה, גם אפשר לתקן אותם. אז בעצם יש לנו גרפנה, EKS עובדת. עכשיו אנחנו נציג רגע איך אנחנו עובדים עם, עם AMG. אז אנחנו נלך בצורה ידנית לגרפנה קונסול, ככה זה נראה, ונגיד לו create workspace. נכין workspace שנקרא demo גרפנה, אין לזה משמעות לשם.
ופה יש את שלב האותנטיקציה. אז חייבים איזשהו federate login, בדמו נשתמש ב-SSO, ש-SSO זה בסך הכל נכנסים, עושים enabled, מייצרים user, ונגמר הסיפור. ובעצם ברגע שאני מייצר, הדבר הנוסף, יש גם אפשרות לעבוד עם סאמל דרך אגב, אבל לא נראה את זה בדמו. והוא שואל אותי איך אנחנו רוצים לעשות permission, האם אתה רוצה לתת לגרפנה סרוויס לנהל את זה לבד, ל-AMG, או שאתה רוצה לנהל אותם לבד. כמובן שאנחנו דוגלים בלהשתמש בסרוויס מנג', אז אנחנו נרים את גרפנה, וכאן הוא שואל אותי איזה permissions לתת. אז אנחנו רוצים כרגע לשים לפרומיטיוס, כמובן שכל הדברים האלה נתמכים, IoT Sitewise, X-Ray, של Application Monitoring, CloudWatch, OpenSearch ו-Elasticsearch, TimeStream Database, ויש לנו אפשרות לחבר אותו גם ל-SNS, על מנת שהוא יוציא Push Notification, כאילו התראות דרך SNS. אז בעצם פה יש לנו overview על מה אנחנו מקימים, ואנחנו נקים את ה-workspace. ל-workspace לוקח מעט זמן להיווצר, בינתיים בוא נחזור ל-EKS, ונראה איך אנחנו משנים את הכתיבה מ-public over the internet ל-private. אז אנחנו נלך ל-VPC, ואנחנו נקים private link. אנחנו קודם כל נלך רגע לפרומיטיוס, נראה שבעצם ה-URL הזה, אנחנו נתחבר רגע לאיזשהו פוד. נתחבר לאיזשהו Nginx פוד. נתקין DNS utils כדי שיהיה לנו דיג. ונעשה דיג לרמוט URL, ונראה שבעצם היא כרגע טרוורסל, היא רזולבבל דרך האינטרנט. זה אומר שמה שקורה עכשיו, Prometheus Server עושה רמוט רייט אובר דה אינטרנט, שגם זה קצת יותר יקר מדאטה טרנספר פנימי. אז איך משנים את זה? אנחנו נלך ל-VPC, נלך ל-Endpoint, נייצר Endpoint נוסף, שנקרא APS Workspace, זה כנראה השם הראשוני שאיתו השתמשו, כמובן נחבר אותו ל-EKS VPC שלי, וניתן לו את כל ה-Security Groups של ה-EKS, כדי שהם יוכלו להגיע אל ה-AMP. אנחנו נעשה Create Endpoint, וזהו, בעיקרון סיימנו, נחכה עוד כמה רגעים, ובעצם אנחנו נראה את הטרוורסל, שהוא פנימי דרך הכתובות הפנימיות שקיבלנו בתוך ה-VPC, נחכה קצת, בינתיים נעבור לגרפנה שוב פעם. אז יש לנו גרפנה, הגרפנה כרגע היא באקטיב, והדבר היחיד שאני צריך לעשות זה להוסיף יוזר, הוא גם מבקש ממני להוסיף יוזר, נוסיף את ה-SSO יוזר שהקמתי מראש, וכמובן בדיפולט הוא viewer, ואני אהפוך אותו לאדמין. הפכתי אותו לאדמין, זה אומר שעכשיו הוא יכול להקים, להגדיר דאטה סורס בתוך גרפנה. בוא נראה אם כבר עכשיו אני יכול, אני כבר עם טרוורסל פנימי, סליחה שאני קופץ, אבל אני רוצה לעשות את כולם בזמן מהיר יחסי. כן, אז כבר עכשיו אנחנו רואים, קיבלתי כתובות פנימיות, שהן בעצם כתובות בתוך ה-VPC שלי, ועכשיו אני מעביר מטריקות לתוך פרומיטיוס בצורת פרייבט בתוך ה-VPC, וזה לא יוצא החוצה לעולם. מה שזה גם אומר, שאם יש לכם כמה ריג'נים ואתם רוצים לכתוב לפרומיטיוס, כמובן שיש פה עלויות של דאטה טרנספר, אבל אתם יכולים לכתוב מאותו ריג'ן בצורה פרטית, ומחוץ לריג'ן אתם יכולים לכתוב גם over the internet בצורה די פשוטה. עכשיו ברגע שהקמנו את פרומיטיוס יש לו URL, סליחה את AMG, יש לנו URL, אני אלך ל-URL הזה, ה-URL הזה נותן לי SSO login, נעשה login, בעצם אנחנו עוברים ל-SSO login page של האקאונט שלי, עם user owner, סיסמאות, נפעיל את הפסוורד, סיסמה שלי,
עברתי לוגין SSO וקיבלתי גרפנה רגילה לכל דבר עם תוספת קטנה של AWS Data Sources, שפה אנחנו יכולים לראות את כל הרגילים, כולל Service Prometheus, אבל גם אני יכול להיכנס רגיל, להיכנס להגדיר Data Source, Prometheus, לקחת את אותו remote URL, query URL, למחוק את API V1, להפעיל SIG V4, אותו חוויה, אותו דבר בדיוק, EU West, אנחנו באירלנד, ו-Save and Test, הצלחתי להתחבר, וכמובן אין לי כאן שום דשבורד, כי עוד לא עשיתי אימפורט לשום דשבורד, אבל גם פה באותה חוויה, אני יכול לייבא איזשהו דאטאבייס, ניקח אחד אחר, זה. ויש לי בעצם עוד פרומיטיוס, בעצם יש לי פה AMG שמתחבר ל-AMP, מתשל אותו, כל הדאטה שנמצא פה, כל הדיפלוימנטים, הכל באותה חוויה בדיוק. בלי כל heavy lifting או persistency שצריך לשמור בתוך EKS, כל הדברים האלה, ועם הסקיורטי של SSO. בעיקרון, אני שמח להגיד שכל הדמו הצליח, אז אני מבסוט. והדבר היחיד שגם השארתי פה זה כל מיני commands, הקומנד שהשתמשתי בהם, אם זה להתקין DNS utils לעשות dig, אם זה לחשוף איזה, לא, את זה לא עשיתי. אז node exporter, כמו שאמרנו, זה בעצם, בוא נראה רגע איך המטריקות נראות, זה חשוב. כדי שתוכלו שבקלות אפשר לעשות custom metrics או להשתמש בכל מיני libraries שחושפות כל מיני דברים. לי היה ניסיון בעבר, חשפנו איזשהו middleware לאקספרס בנוד.js כדי לקחת כל מיני מטריקות שמעניינות אותנו בתוך אקספרס. לא זה. אז נרים פה, נלך ללוקלוסט 90-90, עכשיו בעצם מה לא, 9,000. עכשיו בעצם מה שעשינו, חשפנו את נוד אקספורטר של אחד המכונות שלנו, ואנחנו רק נסתכל איך זה נראה. 900, סליחה, זה הדיפולט. אז יש לנו endpoint שנקרא slash metrics, ובעצם כאן יש לנו את כל המטריקות שנחשפות כרגע. אם נגלול למטה, אז בעצם זה שם המטריקה, נגדיל קצת שנראה. זה כל המטה דאטה שאפשר לחתוך את הפרום QLים כדי לקבל את המידע, וזה בעצם ה-value. עכשיו כל אקספורטר יש לו value אחר שהוא מציג, ובדיפולט בדרך כלל אנחנו מדברים על node exporter שתמיד תמיד משתמשים בו, גם לפודים, כאילו גם ל-EKS, אבל גם ל-EC2 instances, שיכולים להיות service discovery על ידי טאגים ולעשות להם scraping. אני יכול לדבר על מקרה שלי היה שני פרומיטיוסים, אחד בסביבת staging, אחד בסביבת production, אז הproduction פרומיטיוס שלי רציתי גם שהוא יעשה scraping לכל מיני EC2 instances שהיו לי של production, בסך הכל הגדרתי לו לעשות service discovery על ידי טאגים, לטאג שנקרא environment production, ואז הוא גם אסף לי מטריקות לאינסטנסים שלא נמצאים בתוך ה-EKS cluster. אנחנו בדיוק גם בזמנים, אז אני אעצור את המצגת, וכמובן אנחנו נעבור לשאלות. אז אני אכבה את זה. וכמובן נשמח לשאלות, תרגישו חופשי לשאול, תרגישו חופשי לעלות בווידאו ולדבר, יש אותי פה, יש את דימה, אנחנו יכולים לעזור לענות על השאלות. אהלן, חיים. כן, אהלן. שאלה קטנה. כן. בגדול, המטרה המרכזית של שני השירותים האלה, זה בעצם להעלות את כל מה שיושב אצלך ב-EKS כביכול, שיהיה נגיש בקלאוד, זאת אומרת דרך הממשק של AWS, אם הבנתי נכון.
זה לא המטרה העיקרית, המטרה העיקרית זה להקל עליך בניהול שני הדברים האלה. כאילו, מי שיצא לו לנהל פרומטיוס בסקייל, אז זה לפעמים קשה, וכשכותבים המון מטריקות זה נהיה עוד יותר קשה, וזה דורש גם אינסטנסים מאוד גדולים כדי להחזיק את פרומטיוס, וכשמורידים את העומס מהפוד שיושב לך בתוך EKS, ומתחילים לעשות remote write למשהו שהוא highly available ו-highly scalable כמו AMP, אז קודם כל אנחנו מורידים לך את הקושי הזה, וגם אנחנו מורידים לך את הקושי של persistency בתוך EKS, כי AMP דואג לדאטה שלך, וזה נשען על S3, עם הדורביליטי של S3, של 11 תשיעיות, וכן, אנחנו גם עוזרים לך, בוא נגיד, בהנגשה, בצורה מובטחת, על ידי אותנטיקציה מול SSO, ובעצם הנגשה למי שמשתמש באורגניזיישן וגם למי לא, באיזשהו גרפנה אנדפוינט שאתה יכול דרכו לבנות את הדשבורדים שלך. אז בסופו של דבר, אם הבנתי נכון, הנתונים עצמם לא נשמרים בתוך הקלאסטר עצמו, אלא נכון. הכל נשלח ישירות לענן. נכון. נכון, מה שקורה, הפרומיטיוס סרבר, אנחנו משתמשים בו כדי שהוא יעשה את כל האוטו-דיסקאברי ומשיכת סקרייפינג של המטריקות, והוא שולח אותם ל-AMP. בשום מקום ב-life cycle, אנחנו לא צריכים לתשל את הפרומיטיוס סרבר שנמצא בתוך ה-EKS קלאסטר, אנחנו תמיד מתשלים את AMP. מקומות שאני גם דיברתי על זה קצת בסליידים, במקומות שמסוימים שאתה רוצה לבנות שאילתות לבד או לעבוד עם פרום QL לבד, אז זה קצת יותר נוח לעבוד עם מול פרומיטיוס סרבר, כי יש לו את האוטו קומפליט שלו ודברים כאלה שגרפנה עוד לא ממש נותן שם חוויה טובה. אז שם אני כן אומר לעשות איזשהו פורט פורורדינג לפרומיטיוס סרבר, כדי לבנות את השאילתות, אבל מעבר לזה, וגם זה לא צריך יותר משעה אחורה או אפילו חצי שעה, מעבר לזה אתה לא אמור להתעסק עם הפרומיטיוס סרבר שלך, מה שגם נחמד פה, שהיה לך איזושהי תקלה, הפרומיטיוס אינסטנס, הפרומיטיוס פוד שלך לא עולה, לא משנה מה, תמחק אותו, תייצר אותו מחדש, אתה לא מסתכן בדאטה לוס, הדאטה שלך נמצא ב-AMP, אתה רק יכול להסתכן באיזשהו גאפ קטן שלא יהיה לך מטריקות ב-AMP. אבל מלבד זה, אתה מקבל את ה-Cloud Notion של דאטה שנשמר לך, ומאחורי SLA ומאחורי הרבה דברים, שבפרומיטיוס סרבר שרץ בתוך EKS, אתה לא מקבל אותם. מה זאת אומרת שאתה אומר המטריקות לא יהיו קיימות? מה אתה מתכוון? מה שקורה, פרומיטיוס הוא כל פעם עושה את האינטרוול, יש לו אינטרוולים, באינטרוול הזה הוא יפנה לסלש מטריקס של מה שאתה רוצה לעשות לו סקרייפינג, ואז הוא עושה פולינג. פולינג של המטריקות. נכון, נכון, הוא עושה פולינג שבהגדרת, בפרומיטיוס קונפיגוריישן, זה נקרא סקרייפינג, אז הוא הולך ועושה סקרייפינג, מביא את המידע, בדיפולט אנחנו נשמור אותו בפרומיטיוס סרבר רק לשעה, לא חייבים, גם אפשר לא, והוא ישר יעשה רימוט רייט. ברימוט רייט יש לו גם מנגנון של ריטרייז ודברים כאלה. עכשיו, ברגע שהוא כותב את זה, זה כבר נמצא ב-AMP. מה שאמרתי, הגאפ הזה, זה אומר שאם הפרומיטיוס סרבר שלך קרס, או מחקת אותו, או היה לך איזושהי בעיה, אז בזמן הזה אין לך מי שיעשה סקרייפינג כדי לכתוב אותם. אז אין מטריקות חדשות, אז אם הבנתי נכון, אין מטריקות חדשות שנרשמות, ברור, מן הסתם. נכון, כל עוד אין לך פרומיטיוס, נכון, כל עוד אין לך פרומיטיוס סרבר רץ, אז לא ירשמו ל-AMP מטריקות חדשות. עכשיו, הגיוני לחלוטין, כאילו. נכון, עכשיו, הפרומיטיוס סרבר, כשמריצים אותו בלי סטורג' ורק צריך לעשות סקרייפינג, אז הרבה מהקושי של פרומיטיוס מבחינת הריסורסים שהוא צורך, יורדות, זאת אומרת הוא פחות עמוס, הוא פחות דורש CPU, הוא פחות דורש ממורי, והוא רק מתעסק בסקרייפינג. כן, ואתם כביכול אחראים על כל העבודה של הסטורג' והאיביליביליטי וכל הבלגן הזה. בדיוק, גם ב-AMP וגם בפרומיטיוס מנואל וגם בגרפן המנואלת, ב-AMG. זאת אומרת, אין לך יותר לתחזק איזשהו SQLite או איזשהו MySQL של גרפנה, בעצם הדבר הזה גם אנחנו עושים בשבילך, וכל הפרסיסטנסי של גרפנה, וכל הפרסיסטנסי של פרומיטיוס, נעשה על ידי שני הסרוויסים האלה. ואם הבנתי נכון, אם אני רוצה לתשאל לוקלית את הפרומיטיוס, אז הנתונים האלה נשמרים רק שעה, אתה אומר, נכון? ספציפית בדמו הצגתי אותם שעה,
אתה יכול יותר, אתה יכול פחות, זה עניין של איך אתה רוצה לעשות את זה. בעיקרון, בתוך ההלם צ'ארט הגדרתי 1 hour, אבל אני יכול גם להגדיר פחות או יותר, זה נטו בשביל, בנקודת ראייה שלי, זה נטו בשביל לעשות ניסיונות של פרום QL'ים, לראות שהדבר הזה עובד כמו שצריך, אבל ב-day to day work, כל ה-queries נעשים מול AMP. אוקיי, תודה. בכיף. יש עוד שאלות? אז בינתיים אני יוכל לענות לכם על כמה שאלות שלי אפילו היו שהכנתי את הוובינר הזה לגבי storage policy. בדיפולט היום AMP שומר כל מידע שנכנס אליו למשך 150 יום. לא ניתן כרגע לשנות את זה, אבל אנחנו כן עובדים לייצר אי אילו storage policies שאתם תוכלו לקבוע קצת יותר מ-150 יום, או להקטין את ה-retention policy. מה שכן חשוב להדגיש, שבעצם כשבנינו את AMP ובנינו אותו להישען על S3, אז גם המחירי סטורג' הם דומים מאוד ל-S3, אז בעצם העלויות סטורג' הם יחסית מאוד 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 זניחות בתוך המכלול של הפרייסינג, אבל היום זה מחזיק 150 יום כל מטריקה שנכתבת אליו. יש לנו עוד 10 דקות, אז אני אשמח לעוד שאלות, גם בנושא רחב יותר של פרומיתיוס, גרפנה רחב יותר, או ספציפית לדברים שראינו בדמו. רגע, מה קורה בעצם אחרי ה-150 יום? דאטה מתחיל, דאטה ריטנשן, זאת אומרת הוא מתחיל להימחק, דאטה של 150 יום. עכשיו זה ההגדרה הראשונית כרגע של המוצר בהשקה שלו, אנחנו כבר היום עובדים על להחזיק את הדאטה יותר זמן או פחות זמן, מה שאמרתי storage policies, וכמובן אנחנו תמיד שמחים לשמוע בקשת לקוחות כדי לבנות פיצ'רים נוספים, נגיד לארכייב או לדברים כאלה. היום הוא לא מציע את זה, אבל אנחנו באמת, חלק מהרצון שלנו בוובינר הזה זה בגלל שזה סרוויס חדש ואנחנו רוצים לעזור ללקוחות לאמץ אותו, אז אנחנו גם רוצים לשמוע פידבקים ולבנות מהפידבקים האלה את הרודמפ של הסרוויס. עוד שאלות? What do you think about Loki DB? אז היי מוזס, מי שלא יודע לוקי, לוקי זה open source של גרפנה, שהוא נועד לעולמות של לוגים, והוא יכול להתנהג כדאטה סורס, ולאפשר לגרפנה לתשל את לוקי. לי אין אישית production experience עם לוקי, לרוב אני עבדתי עם ELK stack, יותר נכון EFK, כאילו Elastic Search עם FileBit וקיבנה, בשביל לוגים, אבל לוקי זה פרויקט מאוד מבטיח של גרפנה לאבס, שמאפשר לאסוף לוגים, הוא יכול להשתמש בהם ולשים אותם ב-S3, ולתת לך לתשל אותם דרך גרפנה כעוד דאטה סורס. אני חושב שזה פרויקט מאוד מבטיח, אני חושב שצריך לשים לב גם לביצועים וגם לעלויות מול S3, כי הוא בעצם עושה המון API calls ל-S3, אבל אני בהחלט חושב שזה פתרון טוב, אני לא יודע איך הוא בסקייל ענק, אני יודע שבסקייל לא ענק הוא אחלה לגמרי, וצריך לראות איך הוא מבחינת העומסים והריסורסים שהוא בעצם צורך. לצורך העניין, כמו שאמרתי, פרומיתיוס בסקייל מאוד מאוד גדול, הוא הופך להיות בעייתי וקשה יותר, וצריך אינסטנסים מאוד מאוד גדולים כדי להחזיק אותו, ובטח אם אנחנו רוצים להחזיק דאטה ליותר מהדיפולט שלו. ואני אומר שזה משהו גם צריך לבחון בלוקי, לראות איך הוא מתנהג עם המון המון דאטה, ועם המון המון סרברים שהוא אוסף מהם לוגים. פרט לזה, אני באמת חושב שהוא פתרון מעניין ולגמרי שווה בדיקה. וגם הוא מנתק אותך, לצורך העניין, אם אתה לא עובד עם אלסטיק סרצ', אז אתה יכול להחליט שאתה עובד רק עם גרפנה וכל מה שמסביב לגרפנה, ואתה לא מכניס עוד חיה למערכת. אבל זה עניין של גישה. עוד שאלות, בצ'אט, תעלו פה בווידאו. אוקיי, אז אני חושב שסיימנו את הדמו, נשאר לנו 7 דקות. יש
יש עוד שאלה ממוזס. ה-Layout Manager זה עוד קומפוננטה בתוך פרומטיוס, שאפשר להתקין אותה יחד עם ה-Helm Chart של פרומטיוס, ואני אישית מאוד אוהב אותו, את ה-Layout Manager, השתמשתי בו. בעצם מה שזה עושה, ה-Layout Manager אתם מגדירים לו בשפת, זה לא PromQL, אבל בשפה של פרומטיוס לאלרטים, אתם יכולים להגדיר לו כל מיני queries שהוא מריץ אותם באינטרוול זמן שהגדרתם לו. בתוך ה-Alert Manager query אתם בעצם שמים PromQL, אבל יש עוד כמה דברים שצריך להגדיר בפנים. יש המון open source לדברים האלה, ובעצם Alert Manager באינטרוולים האלה דוגם את Prometheus, ובעצם מחליט האם יש alert או אין alert, והוא יכול להוציא את זה לאיזה data source שאתם רוצים, אם זה Slack, PagerDuty, VictorOps. לא בדקתי איך הוא עובד בתוך הסטאק של AMP, אני אקח את זה ואבדוק את זה, נוכל גם לקחת את זה אופליין עם כל הלקוחות שירצו להתעניין בזה. כמובן, גם בגרפנה יש יכולות alerting, אז גם שווה להכיר את ולהבין שזה גם מתממשק עם SNS ודברים כאלה, אז זה עוד דרך שאפשר לעשות את זה. הנה, אני רואה שדימה הוסיף לנו פה איך להשתמש ב-Manage Grafana לאלרטים, שזה עוד משהו שאתה יכול לקבל גם בצורה מנוהלת באמצעות SNS. אגב, גם אוכל לציין שבעצם השימוש בפרומטיוס לא דורש ממך להתקין מטריק סרבר בתוך קוברניטיס, כי הוא משתמש בנוד אקספורטר. אז מי שכאילו היה לו התעסקויות עם מטריק סרבר, אז אני כן ממליץ בדרך כלל להתקין מטריק סרבר בתוך EKS, בשביל HPA ודברים כאלה, אבל פרומטיוס סטאק לא דורש את זה. זאת אומרת, מי שלא משתמש ב-HPA, או לא בודק דברים מול הקוברניטיס API, אז בעצם הוא יכול באותו צורה לעבוד רק עם נוד אקספורטר, בשביל להוציא מטריקות. יש עוד שאלות? בחמש דקות, ארבע דקות האחרונות? אוקיי, אז אני אסיים, ובר, אם תרצי להגיד מילים נוספות, אז אחלה, יש לנו ארבע דקות. תודה רבה על הזמן שלכם, היה לי מאוד כיף להכין את הוובינר הזה ולהציג אותו. אנחנו נבנה עוד וובינרים, וגם נשמח לשמוע לכם על דברים מעניינים שתרצו להכיר ולראות בתוך AWS. חג שמח ושנה טובה. מעולה. אז רק חברים, אם יש שאלות נוספות, אז בכיף, תרגישו חופשי לעשות לנו ריץ' אאוט במייל, ונהיה בקשר. תודה לכולם. ביי, סופה שניים. רק דבר קטן, אנחנו נחלוק את המצגת ולינק לגיט-האב ריפו, עבור כל האנשים שהיו פה, כדי שתוכלו לנסות את זה לבד, ולראות איך הדברים האלה עובדים. שוב, חג שמח. תודה רבה, חג שמח וכל הכבוד. תודה, חג שמח.